טוב, ה-28/9/2011, ערב ראש השנה, אנחנו נפגענו, חמדה וזרי היקרים. בהזדמנות זאת אנחנו נאחל שנה טובה לכולם, שנת בריאות, שנת עושר, שנת נחת, שנה של הישגים והצלחה בכל מעשה ידינו. ולך רז, שאתה רחוק מאיתנו אבל קרוב לליבנו, אנחנו גם מאחלים לך שנה טובה, שנה הבאה אתה תהיה איתנו פה בשולחן אצל זאביק וחמדה בבית. את מתמזגת יפה עם השקיעה, את שמה לב? הביטי לשקיעה, הביטי. טוב, גיא החמוד המקסים עם הילדים ונופר, שנה טובה לאמא היקרה מהכל, מגה ואורלי היקרה, שתהיה לך שנה טובה, שנה של בריאות,